קודם כל תודה רבה לעדי ולדנה על ההזדמנות להיות חלק מהכנס החשוב הזה. ואני הולך לדבר איתכם על חפצים לא ממושמעים ועל מחאות. יש לי וידוי, אני מת על הפגנות. אז כנראה שהתמזל מזלי המפוקפק להיוולד לספוט המטורלל הזה על גבי הגלובוס. מה, אני לא לבד, כן. והאמת היא שזה, הפגנות מרגשות אותי, ולא כי אני איזה אקטיביסט גדול, ובינינו אני גר דקה מכיכר רבין, כך שאין לי הרבה ברירות, אין לי תירוצים לא ללכת. אבל הפגנה בעיניי היא אולי אחת הפריבילגיות הבודדות והאמיתיות שיש לנו בשלטון במדינות דמוקרטיות. שלא נאמר אולי האחרונות, כי אפילו בקלפי זה מתגלה לאט לאט כמו משחק שחמט פנים בין מפלגתי, אבל זאת לא ההרצאה שתכננתי לדבר איתכם, זה הרצאה אחרת לחלוטין. אז לפני כמה שנים עשיתי תואר שני בלונדון, יש לי טעות שם בטקסט, זה ב-LCC, London College of Communication, וכתבתי מאמר, ניצבתי לו איזה לוגו, שמדבר על הקשר שבין הפגנות ומחאות ציבוריות ומותגים, מותגים מסחריים. גיליתי שיש קשר שבין בעצם מארגני הפגנות והפגנות בכלל, שלמדו להשכיל ולהבין מתודולוגיות כמו ממש מותגים מסחריים. אפשר לראות כאן איזה סוג של מין brainstorming, שלמדו בעצם להשתמש באותן שיטות כדי לסחוף אחריהם קהל של אנשים שיגיעו להפגנות, וממש תוך כדי המחקר שלי גיליתי כל מיני ספרים שממש מדברים, ממש לוקחים את הדבר שאולי אמור להיות הדבר הכי אולי טבעי או אנושי, היציאה לרחוב ולהפגין ולקחת שרת ולכתוב עליו באיזה מרקר. ממש למדו להשכיל איך להשתמש בדבר, וגיליתי שכמעט אין הפגנה היום, הפגנות בעולם, שלא מתהדרות בלוגויים מעוצבים, מפונשים, ככה, שמעצבים, עיצבו אותם כאילו הם היו ממש מותגים מסחריים. אחד השיאים היה בעבודת המחקר שלי, היה שהדבר הזה שאתם רואים, אמנם יצרתי אותו, זה כפולה מתוך איזה, מתוך אותו מאמר שהוצאתי, שזה ממש ברנד קיט, שחלק מה-Occupy Wall Street, התנועת מחאה שקמה, הייתה בארצות הברית ב-2011, היא נמשכת למעשה עד היום, וזה ממש ברנד בוק, זאת אומרת, יש כאן גריד, אפשר לראות, של איך הכרזות הולכות להיות, הלוגו שאמור להיות ממוקם בצד ימין, הפונט שהוא פונט גוגל חינמי, שכל אחד יכול להוריד אותו, אייקונים שכל אחד יכול להוריד, היה ממש אופן סורס, זה תהליך מרתק של כל התהליך שבכלל איך הם הגיעו אליו, היו 17 קבוצות ברחבי ארצות הברית שישבו במשך חצי שנה והגדירו ממש את הדבר הזה, זה רק ככה אוסף מאוד קטן שריכזתי על השקופית הזאת, אבל זה ממש מדהים לראות איך מתייחסים למחאות בצורה שהיא קצת שונה ממחאות שאולי אנחנו רגילים לשמוע שנות ה-60, מרד הסטודנטים בפריז. אפילו בארץ יש לי אוסף בבית יש לי אוסף בבית של כל מיני דברים שקשורים למחאות. זה לוח מ-2002 שהפיקו שלום עכשיו, שהוא, לא יודע כמה קל לראות דרך הצילום, אבל זה ממש סטנסיל, ובצד כתוב למעלה אדום, באמצע יש שחור, ממש הוראות, עשה לעצמך שלט מחאה,
וזה מדהים שוב האופן שבו לאט לאט אתה מבין את הקשר שבין עולם העיצוב, עולם של מחאות. ואחת המסקנות שככה אני מדבר בסוף אותו מאמר שכתבתי, שזה תהליך די דואלי. אני אוהב להגיד, אמור לי, יש את המשפט הידוע שאומר, אמור לי חבריך ואומר לך מי אתה, ואני אוהב להגיד, אמור לי לאילו מחאות עשית לייק ואומר לך מי אתה, כי אתה בעצם מבין בסוף שזה תהליך שהוא לא חד צדדי. גם אנחנו הקהל שהולך למחאות, עושה לייקים בפייסבוק לכל מיני קבוצות, מה זה אומר עלינו, איך זה ממצב גם אותנו בתור, נקרא לנו הצרכנים, אם אנחנו עושים את האנלוגיה שבין עולם של מחאות ומותגים מסחריים. ויש גם כאלה שצריכים כל מיני עזרים טקטיים כנראה כדי, אפרופו מה שיוסי דיבר, על להגיד מי הם ומה הם ואיך זה ממצב אותם, לא מספיק רק לעשות לייק כנראה לקבוצות בפייסבוק. אז הקשר שבין חפצים, אובייקטים ומחאות ועיצוב התחיל כנראה ממש מזמן, צרפת, 1789, אחת המהפכות הגדולות שקורית באירופה, השימוש או ארצות הברית, 1958, וסליחה, הקודם היה באנגליה, זה בארצות הברית, זאת אומרת, העזרים הטקטיים, שלטים למיניהם, הקשר שבין היציאה לרחוב, הבעת דעה, שימוש בחפצים, בין אם זה ברדי-מייד, זה הייתה המחאה בניו יורק, של תופרות אגב, שיוציאו החוץ על הרחוב את הבובות מחלון הראווה, וזה נורא מעניין, אני לא מדבר כאן על השלטים, אלא על עזרים עיצוביים, העיצוב שמשרת מסר. וכשאנחנו חושבים על חפצים ומחאה, אנחנו לרוב חושבים על שלטים, כרזות, חולצות, סטיקרים, דגלים וכולי, והאמת היא שעל זה אני לא רוצה לדבר איתכם. זה מרגיש לי פשוט מדי ואולי צפוי מדי כשמדברים על עיצוב ומחאה, כי אותי מעניין לדבר על הדבר הזה. אולי זה נראה לכם בקבוק מים טבעי של אביאן, אבל בעצם זו מסכה נגד גז מדמיע. ואם ממש מעניין אתכם להפוך את הבקבוק הזה למסכה, אז אלה ההוראות, הוראות מדויקות, לוקחים בקבוק פלסטיק, 2 ליטר, חותכים, פותחים, מדביקים, מחוררים, ואת הדבר הזה לא אני המצאתי, את הדבר הזה, ואפשר לראות אגב איך זה קורה בפועל. זה, אפשר לראות כאן תיעוד מכל מיני מחאות ברחבי העולם, של שימוש ברדימייד, בבקבוק, שאולי המטרה שלו הייתה מן הסתם מטרה ספציפית, אבל לא מעצב תעשייתי עשה את הדבר הזה. בני אדם שהשתמשו עם הדבר ועשו סוג של בעצם עיצוב מחדש, שימוש מחדש, שינוי של ייעוד של מוצר שאמור היה להיות משהו אחד והפך להיות משהו אחר. אז מצאתי תיעוד מכל מיני הפגנות ומתנועות מחאה בעולם, כל מיני ממש הוראות הפעלה של איך להפוך את הבקבוק הזה, או איך לייצר למסכת נגד גז מדמיע, או איך become a bike block, ועוד כהנה וכהנה הוראות הפעלה שמדריכות את האזרח הפשוט כך, עשה לך מה שנקרא חינותי מראש, עשה לך do it yourself מוצרים שונים שאמורים לתפקד להפגנות. וגיליתי, האמת היא, חוץ מאותו בקבוק מים מינרליים, שהוא ככה זכת הדוגמאות הנורא מעניינות, גיליתי עוד כל מיני דוגמאות שונות ושימושים שונים של אובייקטים ומוצרים שונים מכל מיני הפגנות, ממכוניות, וראינו קודם מטריה. זה אגב חבר'ה שקראו לעצמם Occupy George, הם לקחו בעצם את שטר הכסף האמריקאי ובעצם עליו יצרו אינפוגרפיקה, שזה חלק מאותה מחאה של באמת גם Occupy Wall Street ודיבור על כסף, וזה נורא מעניין אם אנחנו לוקחים מוצר קיים ועושים לו ריוז. 5 דקות, נרוץ מהר. מכאן הגעתי לבחור הזה, לתום ג'יימיסון, שמתעד במשך המון שנים כלי נשק שנוצרו על ידי מין בני נוער, ולא רק כלי נשק, כל מיני כלי הגנה ממוצרים מסוימים שעושים בעצם שימוש מחדש.
הצילומים האלה התפרסמו בכל מיני מגזינים בעולם, והיו ותערוכות, ונורא מעניין, שוב אם אנחנו מדברים על הריוז ועל שימוש מחדש. ומכאן אני רוצה לדבר איתכם על אייקונים של מחאה, על משהו שבעצם לא רק מוצר או אובייקט שהפך להיות אובייקט של ריוז, אלא משהו שהפך להיות ממש אייקון. ואני לא מדבר על הבחור הזה, על הדולה, על הדונלד, אני מדבר על הציטוט הזה, על גרייב, אני אפילו לא רוצה להגיד את זה כי מעליב אותי להגיד את זה, אבל אני מניח שכולכם מכירים את המשפט שהוא אמר, ובעקבות המשפט הזה בעצם נוצר הדבר הזה, הפוסי הט. תכירו, בעקבות אותו ציטוט מקסים של דונלד טראמפ, גלי מחאה ברחבי ארצות הברית, נשים יוצאות לרחוב ובעצם מוחות כנגד למען זכויות של נשים ובכלל זכויות של בני אדם. תכירו את שתי הבחורות האלה, את קריסטיה סואה ואת ג'ניה צוויימן, שבעצם מקימות דף אינטרנט וקוראות לאנשים, ממש יש דף הוראות, הן רוצות לייצר 1,000,017 כובעים, לחלק אותם לכבוד הפגנה שמיועדת להיות ב-21 בינואר בוושינגטון, שזה יום אחרי השבעתו של טראמפ. והם, ציטוט שמצאתי, אומרות, הפרויקט נועד ליצור ים של כובעים ורודים על מנת לייצר הצהרה חזותית קולקטיבית חזקה, והם באמת מצליחות, הם מצליחות ביג טיים, רחובות וושינגטון נצבעים בצבע ורוד, תוך 24 שעות מגזין עיתונים בעולם מכריזים שהדבר הזה הופך להיות ממש אייקון עיצובי. אפשר לראות כאן שער של מגזין טיים בניו יורק שמדבר על כל הרזיסטנס, על ההתנגדות החדשה בארצות הברית עם הכובע. ניו יורק טיים מגזין מקדיש את השער שלו לאותם גלי מחאות, לוקח, מייצר שער טיפוגרפי מופלא שעשוי מתוך אותו בד ורוד ואייקוני. ב-2017 מסוני בשבוע אופנה של מילאנו לוקח את הכובע הזה וממש כבר הופך אותו לפריט אופנה, לפריט עיצוב. והאמת היא שגם בארץ יש כל מיני אייקונים של מחאה, שאני לא יודע כמה הם ממש מצליחים להיות מושרשים כחלק מהתרבות שלנו, ואני אספתי לכם כמה מהאייקונים שנוצרים כאן, אבל אני דווקא רוצה לדבר על משהו, על הדבר הזה. נשים בשחור, קבוצת מחאה של נשים שהוקמה ב-1988, בעצם לי יצא להכיר אותם כי תיעדתי אותם הרבה וליוויתי אותם בתקופתי כסטודנט בצלל. מעניין לראות את השימוש באותו אייקון, באותה כף יד שבעצם הם הופכים אותה, בין אם זה תמור עצור, בין אם זה חמסה, או כל אחד יכול לראות בזה משהו אחר, זה הופך להיות אייקון שנכנס לחלק מהפנתיאון של דימויים מתוך עולם של מחאות ציבוריות, בטח של אייקונים ישראלים. לסיום, ככה, אני רוצה להמליץ לכם על כמה ספרים נורא נורא חשובים שקשורים לעיצוב ומחאה ופוליטיקה, אבל כל הקשר הבעיניי מופלא הזה שבין עיצוב ומחאה. אפשר לראות כאן מספר של טיבור קלמן וטרטקובר, Visual Impact, Design and Violent, של תערוכה שהייתה במומה, תערוכה שלמה שמדברת על אובייקטים ומחאה שהייתה ב-V&A, ספר מופלא, וזהו, אני מקווה שהצלחתי לעניין אתכם, תודה רבה.